שלום לך דוקטור דן אלמגור, מה שלומך? שלום רבקלה. אז אנחנו עדיין עם האלבום המופלא של היו היו זמנים. כן. ואנחנו מגיעים לשיר שכב בני. ואימא שלי הייתה שרה לנו את זה, שכב בני, שכב מנוחה, נא תפקה מרק. זה כנראה בגלל התאבון המשפחתי, שלא עבד. נכון, זה באמת שיר שהוא קשור למוראות של שנת 1929, זה היה גל המוראות השני בארץ, והוא נכתב בידי עמנואל הרוסי. עמנואל הרוסי נולד באוקראינה ובא אלינו, שמו היה עמנואל נובו גרבלסקי, מה שהיה לנו קצת קשה להגיד, והוא החליף את זה על משקל עמנואל הרומי בימי הביניים באיטליה לעמנואל הרוסי. הוא היה יחד עם בא, יחד עם זעירה ונרדי מאוקראינה, היה חלוץ, ביצות, עבד בירושלים כפועל ירושלים עיר הקודש, זה שיר שלו, ירושלים עיר הקודש, למה הוא מדוע לא נתת לי בזה החודש יומיים בשבוע, שני ימי עבודה בשבוע, המשבר הכלכלי של 1927. ואז באותה שנה גם יסד אביגדור אמיר את תיאטרון הקומקום שהוא היה חבר בו, ושנה אחרי זה הוא יחד עם רוב השחקנים עבר ויסד את תיאטרון המטטה, ושם הוא גם כתב להם 4 שנים אחרי השיר שנשמע מיד, את המחזמר הראשון בתיאטרון העברי. קראו לו המנון לתוצרת הארץ, והשיר הידוע לנו, בעיקר משם, זה דודה, גידי לנו כן. כן. אבל בשנה ב-29, עמנואל הרוסי כבר עבד בתל אביב, עבד במערכת הארץ, ואז פרצו המאורעות, אשתו עמדה ללדת. והוא תמיד סיפר שאפילו לא היה להם כסף לקנות להם אריסה או עגלה, אז הם לקחו קופסת סבון, קופסת קרטון שבה הניחו סבון וקצת שמו בעיתונים לחכות לילד או לילדה, ונולד הבן הבכור. באותו יום עצמו הוא קיבל בשורה מרה על זה שחבר מאוד קרוב שלו בשם אבנר נהרג אז במוראות, וקרא לבנו אבנר. והשיר הזה בעצם הוא שיר ארז שנכתב ממש ביום שבו נולד לעמנואל הרוסי בנו בכורו, ויש שם גם באמת את כל ההד לבוערת הגורן בתל יוסף, והשדות הבוערים, והשומר שנפל, אבל גם התקווה הגדולה לצאת ולחרוש בשדה שיר יחדיו. שיר 1929. המנגינה היא עממית, מנגינה כנראה של שיר עם יהודי, שרה את זה בטקס הגדול שאנחנו מספרים עליו כל הזמן, יורה שיין, שהייתה אשתו של שמואל רודנסקי, גם היא שחקנית במטטה, ולימים היא קליטו אותו גם אריק לוי וגם אסתר אופרים. אבל אני אשמע את נורה שיין עולה על הבימה בהיכל התרבות ב-1960, ואני אחבר אותה לאסתר אופרים. יופי, נפלא. תודה רבה, דן. תודה, להתראות. וזהו הביצוע של אסתר אופרים. הנה הוא בא. שם בתלם ילך העם, הנה
תרים את הראש, תצאו.